מה היינו עושים בלי הסינים? לכל מוצר בעולם הם המציאו חיקוי זול, חיקוי שנראה אותו דבר, אבל הוא באמת שונה לגמרי. החיקויים יפים, נוצצים ונראים אותו דבר בדיוק. לפעמים בהתחלה הם נותנים את אותו השירות, אבל ככל שהזמן עובר, מתברר לכולם מה החיקוי ומה הדבר האמיתי. החיקוי מתקלקל במהירות ומשאיר אותנו מאוכזבים, ואילו הדבר האמיתי נשאר לתקופה ארוכה ומצדיק את המחיר הרב שהשקענו בו. זה נכון גם ביחס לרגשות והרגושים שיש בעולם. מי לא חפץ לחוות את הרגשות היפים של אהבה ושמחה והנאות העולם לסוגיהם? כדי לקבל את הדבר האמיתי צריך לעבוד קשה, לפעמים במשך שנים, אבל התוצאה שווה כל רגע של המתנה. החיקויים לעומת זאת נוצצים ומושכים וזמינים עבורנו בלחיצת כפתור, אבל הם מתפוגגים מהר מאוד ומשאירים אותנו עם טעם מר ואכזבה. זה מה שקרה לבני ישראל בפרשת השבוע, פרשת כי תישא. כמה בני ישראל רצו לקבל כבר את התורה מידיו של משה רבנו, אבל זה דרש השקעה רבה מאוד. במשך 40 יום הם נדרשו לחכות בסבלנות בשביל לקבל את התורה שתעניק לחייהם תוכן ומשמעות. רגע לפני הסוף הם נשברו, בנו עגל מזהב ופצחו בריקודים ובמחולות. התוצאה לא איחרה לבוא, משה ירד מן ההר בכעס, שבר את הלוחות והרג את החוטים. תודה על הסבלנות.